תודה. כתבה ריקי זקן. זהו רגע חשוב. בוא לומר תודה. תודה לאימא, המכסה אותי כשאני נרדם. תודה לפרחים, הנפתחים כשאני קם. תודה לחתול ולכלב, המרשים לי ללטף אותם. תודה יונה לבנה שמסתכנת. תודה שאם עלה זית, אליי היא חוזרת. תודה לשמיים, המראים לה את הדרך. תודה, כי אני יודע. תודה, כי אני מרגיש. מישהו תמיד מקשיב לי. מישהו תמיד שומר אותי. תודה על הרגע הזה. תודה על רגע חשוב כזה, כמו זה. בו ניתנה לי היכולת, ואני מודה. על יום של תחלת בשדה פרחים צהוב. תודה על מה שעיניי רואות. על הזמן של עכשיו, על אתמול, על היום. תודה שהצלחתי ללמוד עוד פזמון.